היה ברכות ט ש למד, נכון? וכל כך למה? למה כל כך התנגדות חריפה על מה שעשה אותו תלמיד חכם שעיבר חודשים בחוץ לארץ, שבוודאי לא צריך לעשות את זה, אבל לא על כל טעות מגיבים כל כך בתקיפות. אומרת הגמרא שנאמר כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. וראינו כבר קודם שעם ישראל, שהתורה ועם ישראל הם קשורים לארץ ישראל. למה הם קשורים? בגלל שאנחנו לא דת של יחידים. אנחנו דת של כלל, של אומה, ועשך לגוי ודוי. דת של יחידים, זה טוב מאוד. אנשים טובים על פני כדור הארץ, עובדים את השם, חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם, אפילו יכול להיות בעלי רוח הקודש בין הגויים, כמו שכתוב בתנא דבליהו ט המובא במאמר ומחשבות שבעקבי הצאן. אבל כל זה היה לפני אברהם אבינו, בזמן אברהם אבינו, אחרי אברהם אבינו. ענייננו זה קידוש השם של אומה ועשך לגוי גדול, ובדברים ד' מי גוי גדול שעולה חוקים טובים וצדיקים, ומי גוי גדול אשר אלוהים קרובים אליו. וכיוון שאנחנו עם, אז אנחנו צריכים ארץ, ואנחנו צריכים מדינה, אנחנו צריכים מלכות. עם מפוזר ומפורד זה לא עם, זה אוסף של יחידים. כמובן, גם בגלות לא סוגרים. בגלות מחזיקים עמל מתוך אמונה ידועה שנחזור. אז מחזיקים עמל. כמו שעניינו של אדם להיות בריא. אבל אם הוא חולה, לא הוחגים אותו. מביאים אותו לבית החולים. ובעזרת השם יחזור הביתה. הגלות זה בית חולים. או ליתר דיוק, הגלות זה בית קברות, חזון היצמות, אבל זה בית קברות זמני. בית קברות זמני. עכשיו הוא יסביר לנו מה ההבדל בין כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. מה ההבדל בין ציון? טוב, כל הרעיון הזה כבר ראינו קודם. לכן הוא לא יתעכב כל כך פה, אבל הוא יסביר מה ההבדל בין ציון וירושלים, ומה ההבדל בין תורה ודבר השם. לפעמים יש פיוטים, חזרות, אבל על פי רוב לא. ציון וירושלים הם שמות מכוונים, כלומר מדויקים, הם לא ניתנים להחלפה. לעומת הסגולה הפנימית המציינת ישראל בתור עם לבדד, מתייחד בסגולותיו, ציון עולה למעלה לשם ולתפארת. ציון זה שם יותר גבוה מירושלים. מה זה ציון? סגולה פנימית.
כמו שלפרט יש סגולה, לעם יש סגולה. לצמר יש סגולה לעומת דומם, ולבעל חיים יש סגולה, לעומת צמר, לאדם יש סגולה, לעם ישראל יש סגולה, לאומה הישראלית יש סגולה. הסגולה הפנימית המציינת את ישראל בתור עם לבדד. כלומר, אין שום עם שיכול להתחרות לעם ישראל. יחידים יכולים. יכול להיות יהודי רשע, ורוי, גוי, חסיד אומות העולם, יכול להיות. אבל העם הזה הוא עם לבדד ישכון ובונו את רשע. אין שום עם אחר שהוא בדרגת וזכה לגוי גדול וכו', מתייחד בסגולותיו, ציון. זה נקרא ציון. עולה למעלה, השם הזה עולה גבוה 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 לשם ולתפארת. למה, מה זה קשור למילה ציון? מה פירוש המילה ציון? בספר אורות כתוב נקודת ציון הפנימית, ובסוף במקורות כתוב שזה על פי הזוהר, על פי אריזל, נקודת ציון הפנימית. לכן ציון זה הערך המיוחד של עם ישראל. ירושלים, עכשיו מה זה? עיר הקודש. אליה ינהרו עמים רבים. ירושלים זה לא לבדד, זה יכול להיות גם בשביל גויים. יבואו לירושלים, יבקרו, יראו מה קורה פה, ילמדו מה שמתאים להם. ירושלים, אנחנו אוהבים את הגויים, עלינו לשבר אדון הכל, לתקן על חוש צדיי וכל מיני מסע ירושלים, נוכל ירושלים. זה ירושלים. זאת אומרת, זה יש בספר אורות הקודש, כערך ג', פרק הקו המבדיל והקו המחבר. יש דבר, נגיד, מחבר אדם ובעלי חיים, משותף, יש קו מבדיל. יש קו מחבר ישראל ואומות העולם, נכון, נכון, ויש קו מבדיל. יש קו מחבר תלמיד חכם ועם הארץ, ודאי, עם ישראל, אבל יש קו מבדיל. המבדיל בין גודש, חולים ישראל, עמים, יש קו מחבר שבת ושש ימי מעשה, ויש קו מבדיל. לכן ציון זה הקו המבדיל, ירושלים זה הקו המחבר. ינהרו עמים רבים על ידה של ירושלים, יובא רוח השם אשר ישראל אל תוך עולמם הפנימי של איים רחוקים. זה יתפשט, מה שיש בירושלים יתפשט, יתפשט במשך 2000 שנה, יתפשט הרבה, הגיע לאיים רחוקים, והרבה עמים ספגו מהיהדות ומהתנ"ך, ספגו טוב, ספגו לא טוב, זה ידוע, אבל ספגו אפילו איים רחוקים מאוד. זה הגיע לא ישירות, נצרות אסלאם זה ישירות, זה שלושה מיליארד 300 מיליון אנשים, מגע ישיר, ועוד כל מיני אתאיסטים שמאוד מכבדים את התנ"ך וכולו, והעמים יותר רחוקים, זה כלי שני. דרך אגב, זה לא חשוב שעם ישראל בירושלים? נו, בוודאי שעם ישראל בירושלים. מגיע לאיים רחוקים, הרב אמר שזה לא, מתוך עם ישראל שנמצא בירושלים, השפעת עם ישראל שבירושלים מגיע לאיים רחוקים. זה קורה גם ב-2000 בגלות? כן, זה מה שאמרתי. הבאתי דוגמה, נצרות ואסלאם בכלי ראשון, ועמים רחוקים בכלי שני. מה זה דיברנו? מה? הנצרות והאסלאם הביאו להם. אנחנו לא פגשנו, לא יודע מה, איזה
הודים, למשל, אולי כן, אולי לא, יפנים, זה בכלי שני. זה יותר רחוק, אבל גם הם ספקו, זה נקרא כלי שני. זה מתקרב. ודאי שיד ירושלים זה שלנו, הוא לא אמר ירושלים זה לא שלנו. ירושלים היא רק גודש, אליה ינערו המרמים, ועל ידם יובא רוח השם אשר על ישראל. נו, הוא אומר רוח השם אשר על ישראל. רוח השם אשר על ישראל יגיע מירושלים אל איים רחוקים. זה קורה בצורה מוחלשת, אבל זה גם קורה, ודאי, אבל ודאי בצורה מוחלשת. העיקר כשאנחנו בירושלים, ודאי, על זה מדובר. אין מה לדמות, כל דבר בגלות קיים, אבל איך אומרים, על אש מאוד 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 קטנה. והנה, טוב. השאלה היא באמת, למה ההבדל הזה? למה יש חלק מיוחד לנו ויש חלק משותף? למה לא יכול להיות רק ירושלים? וכל מה שיש אצלנו יקרין על הגויים. למה יש חלקים שכן ויש חלקים שלא? ומה החלקים שכן, ומה החלקים שלא, מה אנחנו כן יכולים להשפיע עליהם, ומה לא. זאת השאלה העמוקה. הוא אומר, הנה יסוד האמונה הוא, זאת אומרת, זה לא פרט קטן. כמו שמציאות עם ישראל עם יסודות האמונה, אז גם הקשר בין עם ישראל לאומות העולם הוא גם מיסודות האמונה. שאי אפשר לרוח ישראל הכללי להתקיים בישראל ובעמים, כי אם כשיהיה נשמר בישראל על פי התנאים המיוחדים להם. יש רוח השם הכללי בישראל ובעמים. זה משותף. רוח השם, אהבת השם, ליקוד בשם, אמונה בשם, עשיית רצון השם, כללי, משותף לנו ולגויים. למה לא הכל יהיה משותף? למה בכלל צריך עם ישראל? למה שלא יהיה דבר השם אחד בשביל כולם, וכל אחד יקיים במדרגתו? כמו שבעם ישראל יש מחמירים, יש מקילים. למה אתה צריך עם? וזה עושה בעיות ומלחמות ופוליטיקה ועניינים ופילוגים ופירודים. למה אי אפשר לרוח השם הכללי? למה הוא אומר רוח השם? כי כתוב דבר השם ירושלים, דבר השם רוח השם. אז זה מיסודות האמונה, שאי אפשר לרוח השם הכללי להתקיים בישראל ובעמים, כי אם בתנאי שנשאר בישראל על פי התנאים המיוחדים להם. כלומר, יש תנאים מיוחדים של רוח השם של ישראל, וזה לא אצל הגויים, זה לא הבדל דרגאי, זה הבדל מהותי. יש דברים משותפים, אבל יש דברים לא משותפים. זה הקו המבדיל. ובלי הקו המבדיל, גם הקו המחבר לא יפעל. כמו שאומר במסילת ישרים, פרישות זה יחידים. אבל בלי פרושים, כל התורה באומה לא תוכל להתקיים. התורה מתקיימת באומה בזכות שיש בעם ישראל. התורה מתקיימת באומה הישראלית, בכל ההמון הרחב וכל היהודים הטובים,
על יסוד זה שיש בעם ישראל פושעים. אבל בי שלא נדרש מהם להיות פושעים, אבל חייבים להיות פושעים. אי אפשר שכולם יהיו קצינים ולחתום קבע, אבל אי אפשר לקיים צבא בלי קצינים. והקצינים זה עולם אחר. אז אתה צריך בעם ישראל פושעים. במקרה דיברנו על זה, לא זוכר מתי. לגבי מי שמתחתן מוקדם, שהוא מפסיד את מידת הפרישות. מה? יום רביעי. הוא מפסיד מידת הפרישות. לא הפרישות קיצונית, לצום וכו' וכו'. הפרישות הטבעית שחודרת באדם כאשר הוא יושב הרבה הרבה שנים ולומד בישיבה בלי לשים לב, הוא נעשה פרוש. ולהיות פרוש בלי לשים לב, זאת הפרישות האמיתית. כי אם אדם אומר, אני לא אוכל סוכריות, והוא אוכל סוכריות, וזה אוכל אותו, הוא לא פרוש. חבל, חבל. זה כשר, תאכל. מה אתה מציק לעצמך? אבל אדם, הפרוש האמיתי, זה לא מעניין אותו, זה לא מעניין. הוא לא נהנה מזה. זה הפרוש האמיתי. אז ממנו הוא לא לוקח. ולפעמים הוא כן ייקח. בגלל שאמא שלו תביא לו עוגה. טוב, לשמח את אמא שלו, לאכול עוגה. בסדר. ואחר כך תביא לי עוד חתיכה. זה לא מעניין אותו. והוא אוכל. יכול להיות אדם שלא אוכל עוגה והוא לא פרוש, כי לפנים הוא מתגעגע לעוגה. אדם שאוכל עוגה הוא פרוש, כי זה לא מעניין אותו. אז מה הוא אוכל? לכבד על זה. אמא שלו שיגיע לעוגה. אז אדם, הוא נמצא בישיבה ולומד תורה הרבה הרבה שנים. הוא נעשה פרוש, קצת, בלי שישים לב. וזו הפרישות האמיתית. זה לא מעניין אותו. זה לא מעניין אותו כסף, זה לא מעניין אותו בגדים, זה לא מעניין אותו לאכול, ואין פה מה לאכול, זה לא מעניין אותו. הוא מתרגל לזה. ואז הוא אדם שמתלהב מדברים אחרים. כי אי אפשר להתלהב משני דברים. אפשר ללמוד שני דברים. אתה יכול ללמוד תורה, ואתה יכול ללמוד, כמו הרמב״ם, פילוסופיה יוונית. עושה לך סדר בראש. אבל אתה לא יכול להתלהב משני דברים. אתה לא יכול להתלהב משתי בחורות. אתה צריך להתלהב מאחת. והשנייה היא לא קיימת, ואתה מתחתן עם האחד. אז אדם, הוא בישיבה, הוא נעשה לאט לאט פרוש. ישיבות הגבוהות אני מדבר. יש ישיבות של אמריקאים שבאים שנה לארץ, ובשבילם זה מסירות נפש גדולה, והישיבה דומה לבית מלון וכו' וכו'. טוב מאוד, טוב מאוד. ממש נפלא, שבאים שנה לארץ, רובם חוזרים, חלק נשארים בחוזרות, וגם אלה שחוזרים, אז הוא צריך בית מלון, הוא לא יכול, לא יכול, זה לא, הוא לא בנוי בשביל זה, חוץ מיחידים, צדיקים, אמריקאים, שלא אכפת להם לגור, וזה, אבל רובם לא ככה. מה אתה רוצה ממנו? כבר לבוא שנה פה, זה מהפכה עולמית, אתה רוצה שתי מהפכות, תגיד תודה מהפכה אחת. אז יכול להיות, אז, אבל באופן טבעי הוא נעשה פרוש. ועל ידי זה הוא יכול להיות תמיד חכם, יכול ללמד תורה וכן הלאה וכן הלאה.
בלי לשים לב לסיפוש. זו הפרישות האמיתית, שמסביר זאת בריחות רבינו אברהם בן הרמב״ם בספר המספיק לעובדי השם. פרישות פנימית, פרישות חיסונית. אז זה מתחיל מהפרישות הפנימית, שזה לא מעניין אותו. אותו דבר, והוא אדם שהוא עם ראש אחר. והאדם הזה עם ראש אחר, הוא יכול להשפיע תורה עם האנשים שיש להם ראש אחר ממנו. אבל יש לו גם דברים משותפים עם אותם אנשים. הוא יחד והוא לחוד. חז"ל אומרים, יעשה תלמיד חכם עצמו כענק זה, ענק זה שרשרת צמודה לצוואר, שנראה ולא נראה, שנאמר כענק צווארונייך. מה פירוש נראה ולא נראה? הוא יחד עם כולם, נראה, ולא יחד עם כולם, לא נראה. יש לו שני מרכיבים. יש לו מרכיב שהוא נראה, שותף לכולם, יש מרכיב שהוא לא נראה. והמרכיב נראה, הוא בזכות המרכיב לא נראה. יש רופא, הוא רופא שעה ביום. כן, מה, תראה מה כואב לך פה, בוא, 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 קופת חולים וזה. אבל רוב היום הוא לומד ספרי מחקר, הוא משתתף עם אחרים בבית החולים, באוניברסיטה, הוא חוקר גדול. דברים שהמון לא מבין. המון מבין, כואב לי פה, תרפא לי, כן, עכשיו. החלק הגלוי זה בגלל החלק הסמוי. אבל אם הרופא, הוא יצטרך להיות רופא בקופת חולים 8 שעות ביום, הוא יתייבש. הוא לא יהיה מעודכן במה שקורה. אז הוא גם לא יכול לעזור לאנשים בקופת חולים. פעם הבת שלי, היה לה משהו. הלכה לבית חולים, הלכה לחופה, לא יודע, עוד רופא, לא יודע. הלכה לבית חולים, לא יודע. היא מלמדת בבית חולים. אז הם מכירים אותה, אבל זה, לא יודעים. סיפרה לי. אמרתי לה, תשאלי את בת דודה שלי. היא רופאה טובה. שאלה בת דודה שלי. יש 5 מקרים בעולם. התפרסם על זה מחקר לפני שבועיים. הופ, הופ, תוך כמה ימים, הבעיה נעלמה. אז כדי לדעת, מחקר, ורפואה מחקרים, בלי זאת, צריך זמן פנוי. אז בזכות שהרופא הוא לא רופא, חלק מהיום, אלא יש לו זמן למחקרים, אז הוא יכול. חלק מהזמן. אדם רוצה להיות מורה בכיתה. אם הוא מורה 8 שעות ביום הוא מתייבש. תן לו להיות מורה 3 שעות, תן לו ללמוד תורה בישיבה 4 שעות. זה לא ככה, אנחנו יודעים. יודעים מה שצריך להיות. ואז הוא לומד, הוא מתחדש, ואז הוא מביא ברכה לתלמידים בכיתה. הוא צריך את החלק ענק שלא נראה, כן נראה. אותו דבר עם ישראל. כדי שעם ישראל יוכל להשפיע על העמים, אם הוא כמו כל העמים, אז מה הוא ישפיע על העמים? אלא יש לו חלק מעל כל העמים, שנקרא ציון. ובזכות החלק הזה, יש לו גם החלק ירושלים, המשותף לכל העמים. הקו המחבר הוא בזכות הקו המבדיל. הפרוש הוא משפיע על החברה בלי פרישות. אי אפשר לומר לבן אדם תהיה פרוש. אפשר לומר לבן אדם תקיים מצוות, זברות, תהנה, תאכל, תאכל, תשתה, שיהיה לך נעים, ככה צריך. אבל הוא יכול להדריך בזה בגלל שהוא לא נמצא באותו עולם. אם כן, שנשמר בישראל על פי התנאים המיוחדים להם,
ומהם? שם כל אורחות התורה ופרטיה שמקיימים את ישראל בארצו בסביונו. פרטי התורה. צריך להשפיע התורה על העמים. בסיסית, תפילין, שבת, כשרות, לא. זה לא שייך להם. אפילו גוי ששמר שבת חייב מיתה. אני חושב, הרדב"ז זה אומר, תפילין, לא, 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 לא תפילין, לא תפילין. זה קדוש, זה אומר, לא, תפילין. זה לא נוגע להם. והתורה עם כל הפרטים, עם כל השולחן ערוך, זה מיוחד להם. מה משותף? חסד, צדק, יושר, מידות טובות, דברים כאלה, זה משותף. אבל המשותף הזה תוכל להקרין רק בגלל שאתה גם שוכן בעולם עליון. על כן, מציון תצא תורה. רק לנו. פרטי דת ודין השייכים לישראל. זוכרים סיפור? כתבתי על זה מאמר לפני כמה ימים. השקר המרכזי על הרב קוק. כלומר, החרדים מפיצים שקרים על הרב קוק נונסטופ. שהוא אמר ככה, הוא אמר ככה, הוא לא אמר. אבל השקר המרכזי, שממחזרים אותו כבר 100 שנה, שהוא אמר על אוניברסיטת ירושלים, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים על אוניברסיטה מירושלים. ואף על פי שאלף פעמים הסבירו שזה לא ככה, עוד פעם, עוד פעם. רב אחד ב... מעלות. ושלומי, הרב של שלומי, הרב שלמה אלחרר, הרב משה אלחרר, כתב על זה ספר שלם. הוא רצה לכתוב ספר על כל השקרים על הרב קוק, התחיל בשקר הזה, תפס לו ספר שלם. אבל סיפר לי הרב ישראל גליס, כתבתי במאמר. רב חרדי, מפורסם, הוא אומר, סבא שלי היה עם הרב קוק שם, הוא היה חסיד של הרב קוק, היה בלסוד השלישית וזה וזה, הוא היה עם הרב קוק באוניברסיטה. כשהרב קוק גמר מאוניברסיטה, מיד כל ירושלים פשקו בילים נגדו. אז הוא אומר, שאלתי את הסבא שלי. הוא עשה בתנועת ביטול ככה. פשוט, הוא לא אמר כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. הוא לא אמר. נופל את כל הקושיה. תבדוק בכיתוב של האוניברסיטה. באוניברסיטה רשמו. שלחתי. כתוב ככה. אוניברסיטה, אוניברסיטה, אבי רצון, שעם ישראל יחזור לארץ ישראל וייבנה בית המקדש ויתקיים כי מציון תצא תורה ודבר השם. נכון, מבית המקדש. זה הכל, הוא לא אמר את זה. זה לא תירוץ. תירוץ, למה לא באת אתמול לשיעור? הייתי חולה. אפשר להתווכח, תירוץ. למה לא באת אתמול לשיעור? באתי. הרב לא ראה אותי כי ישבתי מאחורי. טוב, הבנו. אז כי מציון תצא תורה, זה מיוחד לנו. פרטי דת ודין השערים לישראל, פרטי תורה ומצוות. ודבר זה, ציון תורה, יעמיד החזון שיצא דבר השם. על ידי רוח התורה בכללה מירושלים, להיות לאור לכל העולם כולו. ביטוי מעניין. איך הוא אומר אל הזה? רוח התורה. יש ביטוי כזה אצל הנוער. רוח ההלכה. יש דבר כזה רוח ההלכה. זה לא הלכה, אבל זה רוח ההלכה. אז אנחנו תורה, הגויים רוח התורה. הכיוון הכללי. מה זה הכיוון הכללי? אל תגנוב, אל תרצח, תהיה בן אדם.
וכן הלאה וכן הלאה. תתנהג יפה, אל תהיה אגואיסט, זה רוח התורה. יש יהודים חילוניים, הוא אומר, אני לא מכם ניצול, אני מכם רוח התורה. אני הולך לצבא, אני עוזר לכולם. מה הבעיה? הוא אומר לי. אמרתי, אין בעיה, אתה חסיד אומת העולם. אבל עם ישראל זה לא רוח התורה, זה התורה. זה לא רק להיות בן אדם, זה להיות בן אדם קדוש. אתה בן אדם, יישר כוחך. אבל התורה זה להיות בן אדם קדוש. רוח התורה בכללה מירושלים להיות לאור לכל העולם כולו. היחס שיש בין תורה לדבר השם, פרטי תורה, זה תורה, זה ציות, זה עם ישראל, ציצית, תפילין וכו', ורוח התורה. באופן כללי, לא משנה ככה, לא משנה ככה. פרטי התורה מיוחדים לישראל, ציון, עם רוח התורה שצריך להיות הולך מסופו למד סופו ירושלים, יש בין עיבור שנים וקביעת החודשים. הוא מקשר את זה לענייננו, שיש בהם יחס הנערך בין חמש מאות עולם, בין הלבנה של ישראל. הגויים סופרים לחמה. חודשי חמה, שנת חמה, ואנחנו סופרים לירח, תשרי, חשוון, כסלו, אבל אנחנו עושים איזו התאמה. כל כמה שנים, עיבור וכו' וכו'. כלומר, השנה שלנו זה הירח. השנה של הגויים זה השמש. אבל יש עיבור, יש חיבור. בין השנה שלנו והשנה של הגויים. וכאשר שמירת צביונם של ישראל, שבזה כל קדושת התורה תלויה, ושמירת אור הגנוז בתורה לכל העולם כולו, שוב שני הדברים, צביונם של ישראל, קדושת התורה, ציון, תורה, פרטי תורה, ב' שמירת האור הגנוז בתורה, רוח התורה, הכיוון הכללי של התורה בכל העולם כולו, תלוי בשימור הראוי להיות התורה ניכרת ביתרון האלוקי. זה תלוי אם התורה נשמרת בעליוניות שלה. באשר היא תתייצב בתור תורה, תורת חיים מלאה, עניין להקים שם עם עם השם ונחלתו לעולם. קודם צריך עם ישראל בארצו מקיים תורה ומצוות בצורה מיוחדת לו, ממלכת כהנים וסנהדרין ונבואה ובית מקדש וכולו וכולו. ועל ידי זה תוכל להיות הקרנה על כל העמים. זאת אומרת, זו הטעות של ההוגים היהודים שהיו בגלות והתנגדו לציונות. הם אמרו, תפקידם של ישראל להיות אור לגויים. אנחנו צריכים להישאר בגלות, בגרמניה, ולהכין השפעה ברוכה לגויים. שכמובן זה טעות. כי ההקרנה לגויים זה בעיקר מפה, כשיש לנו ממלכה, אבל דיברנו שגם ב-2000 שנה הייתה השפעה. זה קצת, זה פרס ניחומים. זה לא העיקר. אז הם טעו, כמובן, אחר כך ראו מה קורה בגרמניה. אז הם הבינו שזה טעו. אז... כן. זה העיקר? על ידי זה מתקיים... על ידי זה מתקיים אור לגויים? והעיקר זה אור לגויים ורק על ידי לא, זה? לא, העיקר זה ממלכת כהנים וגוי קדוש, שזה כתוב בתורה. וכתוצאה מזה יש גם אור לגויים שזה כתוב בנביאים. הנביאים זה פחות מהתורה. העיקר זה הסגולה העצמית.
וכתוצאה מזה יש גדולה עצמית, יש גם השפעה על הגויים. אבל לא שהמטרה זה הגויים ועם ישראל הוא אמצעי. לא, זה לא כתוב בתורה אור הגויים. כתוב אברהם אבינו וישראל גוי גדול ונברכו ברכה כל משפחות האדמה. נכון? בזה שאתה תהיה גוי גדול, זה יגרום ש... ונברכו ברכה כל משפחות האדמה. אבל האידיאל זה להיות גוי גדול. ומי גוי גדול כבר הסברנו. כן. ממלכת כהנים, מה זה אומר? זה לא אומר שכולנו כהנים בעצם ויש... לא, ממלכת כהנים, הכוונה שהממלכה היא ממלכה קדושה וכו'. צד עצמנו. גוי גדול. מי גוי גדול? אלוהים קרובים אליו. מי גוי גדול? חוקים טובים וצדיקים. נכון, אבל... מה? כמו שרוצה לשאול, אני מבין, כהן זה משרת כאילו בשביל... כי אפשר לומר שהכהן הוא רק כדי לשרת. הכהן הוא כהן כי הוא כהן, נקודה. ומתוך כך, הוא משרת. כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מביאו כי מלאך השם צבאות הוא. הוא מלאך השם צבאות כדי שיוכל ללמד. אתה רוצה להיות מורה? כן. תהיה מלאך השם צבאות. זהו, אני מלאך השם צבאות. עושה לך בחינה, ברוך השם, לך להיות מורה. לא. זה אידאל להיות מלאך השם צבאות. ואם הוא מלאך השם צבאות, אז בעזרת השם הוא גם יהיה מורה. זה לא יחס של אמצעי ומטרה, זה יחס של סיבה ותוצאה. באשר היא תתייצב בתור תורת חיים מלא עניין להקים שם עם השם על נחלתו לעולם. אפשר לקרוא לזה עם השם על נחלתו. אפשר לקרוא לזה גוי גדול, אפשר לקרוא לזה ממלכת כהנים וגוי גדול, שמות שונים. אפשר לקרוא לזה יסוד כיסא השם בעולם, שמות שונים. ומזה להמשיך את כל הגדולות, הדברים המקובים, שאין להם קץ, ולמעלתם קצבה. אין לזה קץ, יהיו מרחוקים, להשפיע על כל העולם וכו'. האם צריך להיות תלמידי חכמים כדי ללמד עמי הארץ, או יש אידאל עצמי להיות תלמיד חכם וממילא ילמדו עמי הארץ? ודאי הדבר השני. הרב קוק כותב, עם ישראל הוא כמו תלמיד חכם שבאומות. זה אידאל עצמי. ומתאבל כיוון שהוא תלמיד חכם, הוא גם מביא ברכה. אבל יכול להיות תלמיד חכם שהוא לא מורה. אם היה לנו כסף בישיבה הזאת, היינו מצפים את כל קיר המזרח ותלמידי חכמים שיקבלו מלגה גדולה ולא ילמדו. אין צורך שילמדו. אלא מה יהיו? ילמדו. ואנחנו נראה אותם ונלמד. אם יש לנו שאלה, נשאל. אם אין לנו שאלה, לא נשאל. זה לא משנה. אז למה אין? כי אין לנו כסף. אין כסף. וגם חסרים תלמידי חכמים. אתה לא יכול להרשות לעצמך תלמיד חכם. יושב ולומד, והוא לא הולך ללמד. חסרים אנשים שלמדו. אבל בעיקרון, בישיבה, שיהיו, יהיה מלא, מלא כאלה. והוא לא נותן שיעורים, הוא אפילו לא נושא ונותן. הוא לא בנוי בשביל זה. יושב כל היום, לומד, לומד, לומד. זה מספיק. אבל אין לנו כסף. אצל החרדים יש. בכל הישיבות מלא מלא תלמידי חכמים שלא מלמדים וכו'. למה? לא מוצאים עבודה שם. שם יש הרבה תלמידי חכמים. והם יושבים שם ולומדים, ולומדים, וזהו, מלא מפוצץ.
והתלמיד חלש. מסדרים לו חברותה עם אחד מאלה שהוא בדרגת ראש ישיבה. אני מעין אותו, ככה היה צריך להיות. לא להתנות. אבל אנחנו אומרים ללמוד וללמד, אנחנו תמיד אומרים ללמוד וללמד, הכוונה, אם צריכים אותך כדי ללמד, אבל אם לא צריכים אותך, אתה לא חייב ללמד. וזה לא תמיד מעלה יותר חשובה ללמוד בשביל ללמד? זה מה שאמרתי. הוא לומד עם מוכנות ללמד. ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות. מה אתה לומד? מסכת גיטין. ונתת גט? לא. אז בשביל מה אתה לומד? לך, לך. לא, אתה לא רוצה לתת גט. ודאי אני לא רוצה לתת גט, לא רוצה להיגרש. אז בשביל מה אתה לומד מסכת גיטין? אם אצטרך לתת גט, אני אתן גט. אבל אם מסכת גיטין, אני מקווה שלא אצטרך. אבל אני מקבל על עצמי עם מסכת גיטין. בסדר? יש לך שור שנגח פרה? לא. אז בשביל מה אתה לומד השור שנגח פרה? אני מוכן לשמור ולעשות. אני לומד תורה כדי ללמד. אבל אם לא מבקשים ממני ללמד, אני לא מלמד. איך אומר רבי עובדיה בבר תנורא? קנה לך, עשה לך רב, קנה לך חבר. לא כתוב, קנה לך תלמיד. אני נותן שיעור, אתם תהיו תלמידים. ענב. אל תגיד לאנשים, תהיה תלמיד. מישהו רוצה לשיעור, תן שיעור. ויש רק שלושה. אז יש רק שלושה. פעם לימדתי בוגרי צבא, שלושה. אני שלושה בוגרי צבא. אני לימדתי שנה שלמה בוגרי צבא. אחד היה בוגר סיירת, מטכ"ל. אחר כך הוא נעשה רב ראשי לצה"ל. זאת אומרת, האחד הזה מהשלושה הוא שווה 3,000. 3 מיליון. מה זה משנה? לא עושים פרסום. בואו לשיעור שלי. קנה לך תלמיד. אם תבוא לשיעור שלי, תקבל גלידה, כדאי. זה בסדר, ילדים, חוג תהילים, תקבל גלידה, בסדר. אתה לא חייב ללמד. אתה מוכן ללמד. יגיד לך, אתה מוכן ללמד? אני מלמד. אתה מוכן לעשות? אני מוכן לעשות. אני לא לומד כדי שידע מה לעשות. אחרת אני לא לומד מסכת גיטין. אומרת לאשתו, מה אתה לומד? מסכת גיטין. הבנתי את הרמז. לא, לא, לא. לא, לא, לא. אני לא לומד מסכת גיטין כדי לקיים. אתה כופר. לא, אני לא כופר. טוב, הבנו. אז... על כן, המוריד ערכה של שמירתנו, שמירת תורתנו הקדושה לערך דת פרטית. מה זה דת פרטית? דת שמדריכה את הפרט. שהפרט היא אדם צדיק, צדיק אומות עולם, חסיד אומות עולם, אפילו רוח הקודש. מסתפק ביושר הפרטי של האיש הפרטי, ורגשי נפשו, על פי מושג הילקוט. הוא אדם ישר, הוא מתנהג יפה, יש לו אמונה בשם, יש לו רגשות ישרים אל השם, מעולה, חסיד אומות העולם. אבל התורה זה לא רק זה. הוא מאבד עונה של תורה. הוא מאבד את כל התורה. התורה זה לא זה. זה היה לפני אברהם אבינו. ויש גם היום. הוא מתיש כוחן של ישראל, הוא הורג את כל עם ישראל. וצריך להחזיר הדבר על מכונו. לעומת אותו חכם שיבר חודשים בחוץ לארץ וכולו, למען ציון לא יחשה, ולמען ירושלים לא ישקוט. קודם ציון, אחר ירושלים, עד יצא כנוג הצדקה, וישועתה כלפיד יבער. וראו גויים צדקר, וכל מלאכים כבודך. מתוך ציון יהיה ירושלים, ומתוך ירושלים
יהיו כל העם לעניין רוח התורה. ברוך הם כבוד צדקיהו וכבודך, רוח התורה. לא פרטי מצוות. כן. מה זה יחשה? אשתוק. לחשות זה לשתוק. זה מקביל. לא יחשה, לא אשקוט. אשקוט, אשתוק. לחשות. עת לחשות ועת לדבר. מה ההבדל בין אשקוט לשתוק? זה דומה, אשקוט, אשתוק. אשקוט זה לשבת בשקט, אשתוק זה לא לדבר. אני לא אשתוק, אשקוט, אני אפעל כל מה שאני יכול. וקורא לך השם חדש, אשר בי השם יקלבנו. מה זה השם החדש? לעניין תורה, ציון המיוחדת לך לפי ציוונך, ודח קדושת מעלות הנפש שבך מכישרונך עצמי מורשת אבות אברהם ישראל יעקב. זה שם החדש אשר בי השם יקלבנו. דת פרטית זה שם ישן לפני אברהם אבינו. עם סגולה, עם השם על ארצו, זה שם חדש. אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם יוקר, עם. חשבתי שציון זה יותר הצד הגופני, המעשי. נכון, אבל זה לא משום לכל. נכון? חשבת לפני פה, בגלל שהייתה התנועה הציונית. התנועה הציונית הייתה תנועה מעשית. הרב קוק אמר, צריך להקים תנועת דגל ירושלים. לדבר על הצד הפנימי. אז ציון זה מעשי, ירושלים זה פנימי. אבל זה בשביל הסדר הארגוני וכו' וכו'. אבל פה, גם בספר אורות, אתה רואה שציון זה נקודה הרבה יותר עליונה מאשר ירושלים. אז לא להתבלבל בין הבירור העקרוני, הפנימי העמוק, והשימוש במילים לצורך ארגון וכן הלאה. מה זאת אומרת לצורך ארגון? אמרתי, כי הציונות היא הייתה חילונית. אמר הרב קוק, צריך להקים ציונות רוחנית, והוא קרא לזה דגל ירושלים. ירושלים זה עיר הקודש. צורך ארגוני כזה. שם, צריך לתת שם. הוא נותן שם כזה. אבל זה לא עיקר הנושא. אפילו לא קרה לזה. כן, ירושלים, דגל ירושלים. אבל בשביל זה לא סותר, כי גם התנועה הציונית היא מבחוץ חילונית, היא בפנים רוחנית. זה כתוב הרבה פעמים בספר אורות. היא באה לבטא את ההבדל, היא באה לבטא שאנחנו מצוינים, היא באה להקים משהו לעם ישראל, לא להתעכב יותר מדי בניתוחי שמות, העיקר שהבנו מה שכתוב כאן. זה כמו אולי שיש את חסיד. אמרנו לא להתעכב, העיקר שהבנו. הבנו מה זה זה, הבנו מה זה הדבר השני. בסדר, אמרנו, הרמב״ם קורא נשמה, מה שהמקובלים קוראים נפש, והוא קורא נפש, מה קורא נשמה, בסדר, לא לקרוא בשמות, זה לא, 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 לא להתעכב בזה, לא לרדת לעומק הרעיונות, לא, להתעכב במדרש שמות. וישמעאל הוא יותר טוב מיצחק, כי יצחק הוא צוחק, וישמעאל הוא ישמעאל, וזה נושא, עזוב אותי. ויעקב הוא עקב, ועשיו הוא עושה. טוב, טוב, לא, לא. לא להתעכב בדברים כאלה. טוב, הבנו.